רב לכם. כבר מספר חודשים שאנחנו עוקבים אחרי כוכבת הרשת, אלינור, בניסיון להבין את האמת מאחורי התמונות המרהיבות שהיא מעלה לחשבון האינסטגרם שלה, וגם כדי לגלות כמה אנשים צריך באמת כדי לצלם אותן. מה שגילינו ישאיר אתכם המומים. הנה הדברים. וואו, זה נראה ממש קשה. איך היא עושה את זה? איך היא עושה את זה? Do up a do up shoot.